יום שאחרי הוא התושבים בעוטף, מצטרף אלינו יגיל אבין, שהוא בעצם מרכז המשק של קיבוץ ניר יצחק. הוא פונה עם אשתו ושלושת ילדיו לקיבוץ אילות שבערבה, והשבוע הם התבשרו, כמו כל התושבים ביישוב הזה וביישובים נוספים על ידי צה"ל, שמבחינה ביטחונית אפשר בטוח לחזור הביתה. שלום יגיל. שלום. אז מה התחושות שלכם כשאתם מקבלים את ההודעה הזאת? תראי ליאור, זה פשוט הודעה הזויה, פשוט הודעה הזויה. צריך להבין, בניר יצחק ב7 לאוקטובר באותה שבת, בעצם חדרו עשרות מחבלים לקיבוץ, תוך השתלטו על הקיבוץ בקרבות, וכמה שעות עברו בית אצלנו, עשרות בתים נחדרו, וכבשו את הקיבוץ בעצם, ובסופו של היום הזה מצאנו את עצמנו עם 7 חברים אהובים שלנו שנרצחו, וגם בני משק, ו8 חטופים בעצם. אסון גדול קרה בניר יצחק, אירוע מאוד טראומטי. מאז חזרו חלק מהחטופים, אבל יש עוד 3 חטופים שנמצאים בעזה, ויש את ליאור אודייף, שנמצא שם ואנחנו לא יודעים בכלל מה עלה בגורלו. אז בעצם אתם מבחינתכם חושבים שזה לא הגיוני לחזור בשלב הזה? מישהו מהמדינה פנה אליכם ישירות, מנהלים איתכם איזשהו שיח, או שאתם פתאום רואים את ההודעה הזאת, וזה כמובן יוצר תסיסה בתוככם, או שיש באמת איזשהו שיח שמתקיים מול גורמים במדינה? זה בעצם חלק מכל ההזיה הזאת, אני יכול להגיד. אף אחד לא דיבר איתנו בכלל על המסמך הזה. בעצם גילינו אותו ברשתות החברתיות, ככה הסתכלנו. תראי, אני יכול להגיד לך, בניר יצחק יש אנשים היום, אוקיי? המשק החקלאי פועל, התפקיד שלי הוא מרכז המשק, בעצם אחריות על הרפת, הלול, המטה, הפרדס, הגידולי השדה שלנו. יש לנו אנשים שם, גם אני נמצא שם במשך השבוע בעצם, וישן שם. אני מזמין את מי שכתב את זה, לישון שבוע בניר יצחק, להבין מה קורה שם. ניר יצחק הוא מול רפיח בעצם, דרום הרצועה, בסדר? זה מעוז של החמאס פעיל, 4 גדודים מבצעים של החמאס עוד פועלים שם, זה כולם יודעים, זה לא זה מפורסם. אוקיי, יורים משם טילים, כאילו יש קנה שיגור, אלפי קנה שיגור, לא יודע כמה מבצעים, ואת זה כולם יודעים. מה שפחות יודעים אנשים אולי, ומי שגר שם יודע, זה שמתחוללים שם קרבות. יגיל, מה המרחק שלכם מהגדר, מהקו בתים, ומה המרחק של הגדה שלכם מקו הגדר? נירה, ניר יצחק הוא 3 קילומטר מקו הגדר. תגידו אתם כמה דקות נסיעה בטנדר זה, אוקיי, מהגדר. והשדות שלנו הם עד הגדר צמודים. בעצם כל השדות של ניר יצחק הם צמודים, ולרובם, חלקם הגדול, אסור להגיע עדיין, דרך אגב. והבית ספר שאתם אמורים להחזיר את הילדים, מה המרחק שלו מהגדר? הבית ספר, תראי, יש קו כינון ישיר מהבית ספר, okay, רואים את עזה מהבית ספר, ברור שלא יחזרו לבית ספר הזה. היום עושים בתי ספר עורפיים בעצם שלא יכולים לקלוט את כל ילדי המועצה, זה גם הזוי, אין את השירותים, אבל לא משנה, אי אפשר להביא אנשים, אזרחים, לגור בניר יצחק. מה שאתה מתאר עכשיו זה קונסנזוס בקרב התושבים, או שיש מחלוקת? כי אני יודעת שיש גם קושי מאוד גדול להיות רחוק מהבית כל כך הרבה זמן, בטח עם ילדים. תראי, את רואה את הבית שלי עכשיו מאחורה, אני יושב בסלון, החדר שינה שלנו פה, בגב, ואנחנו כולנו רוצים לחזור הביתה מחר גם. ממש, זה לא חיים ככה. הקונצנזוס זה שרוצים לחזור, אבל לא ככה, אי אפשר. ויש לנו באמת, אני עם ילדים, הם במערכות חינוך, אי אפשר להוציא ולהכניס אותם, אבל אפילו המבוגרים פה לא חושבים לחזור. באמת רק מי שחייב להיות בניר יצחק ולהפעיל את ענפי המשק, כי אי אפשר לא לחלוב את הפרות, אוקיי? רק האנשים האלה וכיתת כוננות, שדרך אגב הולכים ומצמצמים אותה, עוד דבר הזוי, רק אלה בניר יצחק. אז בוא תתאר לי רגע את המתווה החזרה האידיאלי מבחינתך, מתי כן
מה התנאים שצריכים להיות שיאפשרו חזרה בטוחה שלכם מבחינתכם? תראי, מה שפרסמו אתמול, היום שאחרי, לי בגדול אין לי בעיה עם הכותרת שם, מיטוט היכולות השלטוניות והצבאיות של החמאס ושל ארגוני הטרור שם. אוקיי, חזרת החטופים, כמובן, כאילו צריך אולי להגיד את זה עוד פעם ועוד פעם, אבל ברור שאנחנו רוצים את החטופים אצלנו כדי שנוכל לחזור ולחיות, וכמובן שלא יהיה איום ביטחוני מעזה. אני היום ישן בניר יצחק, בסדר, בלילות, אתה שומע, זה אנשים לא יודעים, אתה שומע קרבות ירי על הגדר אתה שומע, זה אומר שהייתה התקלות על הגדר. עכשיו, כן. זה מפחיד, באמת, כן. זה לא יודע, ההודעה הזאת היא לא יודע כן. מאיזה שיקולים הוציאו אותה ולמה הוציאו אותה ככה. אנחנו לא נהיה מוכנים יותר שדברים יעשו מעלינו, שיעשו בלעדינו, זה לא הגיוני. כן, אני מסכימה איתך שהאופן שבו הדברים מתנהלים הוא רחוק מאוד מלהיות אידיאלי, וכמובן שאי אפשר להתווכח עם תחושות הפחד שלכם המובנות. כמובן, אז תודה רבה, יגיל, על הדברים האלה. כן, בבקשה. אני כן, בהזדמנות הזאת אני רוצה להציג, יש תנועה אזרחית חדשה שקמה בעוטף, שנקראת עתיד לעוטף, וזה בדיוק המוטו שלה. שאנחנו לוקחים אחריות על עתידנו ולא יעשו במקומנו ובלעדינו שום דבר. אנחנו נשקם את העוטף ונחזיר את החיים אליו, ותחפשו אותנו ברשתות החברתיות, עתיד לעוטף עם סמל הכלנית, וביחד אנחנו נעשה את זה. גם הצבא וגם הממשלה תבואו, תדברו איתנו, אנחנו רוצים לחזור הביתה. עתיד לעוטף. תודה רבה לך, יגיל. נירה, אני רוצה